מן ‫נשית היא גם נפשפמי. ‫גם נפשפמי לא קולט כזה דבר. רק דרך נפשפמי, אפשר להשפיע עליו, אבל הוא מצד לא, ‫כאילו, נפשפמי עושה... מה שמשתדל לו זה כן, מה שלא לא. פה צריך להגיע למשהו רופני, ‫מה שהוא אמר למעשה. ‫דין ההקציב לא מיומר הגויים מעליים. אה? ‫שלא מובן התנגדות, ‫אבל יש כאלה נכוחות קיים. ‫אם יש לי יש... יש? ‫אם יש לי יש, ‫זה בא יש לא רואה את המקום. אני רואה את המקום. בא... יש, ‫זה מה שיש בי... יש מיליון אנשים היום, ‫שלא... ש... ש... ‫לא הבוירה, ‫בהמחרכים מאוד גדולים, מדענים, ‫ומשאר בתולנות, ‫מי בעצם מתחיל? ‫טבע, טבע, ככה טבע. ‫אם זה כל כך פשוט... ‫אם זה נאמר. ‫אבל זה יחסים. ‫זה הגוי. ‫זה מה שאומר, ‫אדוני הנב נו. ‫זה היה איפה שבארץ? ‫-יוצחק, יצחק, שם את ה... נו? וגם, אפילו בשיחה אתה יודע, אתה לא מרגיש את זה. בטח לא. זה לא בגלל זה, בגלל ש... לא. נשמה, אצלו זה מונעק. אצלי הצריכות, בנשמה. של פעם היא לא. מצד עצמו. אני חושב שזה יכול להשפיע עליו, אבל מצד עצמו. כי זה נגד החושים. מה שנגד החושים... הנפש הבאני לא, הוא לא מתחבר עם זה, אפילו בשכל הוא מבין. והגויים אומרים, הנה הקציב לא מי אומר, הגויים אייל הקיים. הגויים בכלל, והגוי שהוא בכלל איך לא יכול, בפרט. אומרים אייל הקיים, שממשיכים על ידי, אבוי יוצרים מיציס, הם לא רואים את כל הגילויים שממשיכים. ‫גם נפש הבאמיס איקרואימידס. ‫אז שובר פה, הפרק שולם, עד סוף הפרק, ‫מד במדי הנפש הבאמיס, ‫אבל אני מדלק פה כל העמוד, אני מיד חוזר, מיד מיד, רק בסוף העמוד, ‫יפני דלת, ופה סוגר את העניין. בסוף עמוד, ‫יפני דלת. זה סוף עמוד. אז הוא אומר ככה. השור, השור מתחיל הדובר. והיא דבי כלו לסיניין הבריא יש מעין, אין המוסי כלל, אין המוסי כלל. כלל. וכל האסקולויסי והסגויסי ורק בדובר כמו שהיא כבר יש המציא את דובר מה. זה, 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 כל ה... זה, זה ככה מציאות. עמד חוקר, הם, גדולים, אבל הם עובדים עם היש, הם לא שואלים, נו, מאיפה יש את זה? ככה זה, אמרתי ככה זה, אבל הם עובדים, השכל שלהם עובד סיבה מסיבה, כן? אם יש כזה כוח, אפשר להציץ חשמל, לא יצמדי חשמל, אם יש חשמל, אפשר אפילו מקרר, אפשר להציץ, אבל הכל יש מיש. הם לא שאלים, הם לא חוקרים, עובדה, ככה זה, זה לא עניין שלהם. אני אתן לך דוגמה מהרפואה. אתה רואה לרופא, כן? יש כבר ראש. כבר ראש יש כדור, יש לחץ דם, יש כדור כזה. סוכרת יש כדור כזה. הם לא שאלים, רגע, אבל לא מה יש לחץ דם, לא מה יש חפורת. אז אולי הולכים אחורה עוד ועוד ועוד. עכשיו, הרפואה הקונציאלית לא עוסק בזה, הם יודעים, יש בעיות ויש תרופות, התרופה זה הפתרון לבעיה. עכשיו, מה, מה התימונים אומרים? רגע, אבל לא, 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 מי, לא מייש לי סוכרת, הם חול שמאחר השורש, הרפואה הרגילה לא כזה, וזה הם לומדים שנים, ומתעסקים. לא יודע אם אני לא מדבר. ‫מה זה משנה לא מבא? יש תרופה וזהו. ‫הטבעונים הולכים על חוקרים. לא מלא, יש לך לחץ... מה אתה צריך? לא צריך לצורך כדור. יש לך לחץ דם בגלל שאתה במתח, תפסיק עם המתח ותהיה רוגע. ‫אתה מתישאר בתוך חפשת אלבוס. לא צריך לצורך כדורים. זה המציאות. עובדה, אני אומר לך עובדות. שבדידי אביב, אני קצר לי כאן פה מלדבר. ‫לא לא מעניין אותו. לא, ולא מעניין אותו. זה הבעיה, זה הפתרון. זה הנפש הפעמי. הוא יכול להבין, אבל לא יכול. גם להבין שיש מעט גם. אפילו הוא יבין, זה לא מונח אצלו. יש שיח לזה, יש... זה עבודה, של נפג פולקים. אתה יכול לעשות, אתה יודע, אבל הם רופא, אני אקבע את ולא פעמיים. הם רופא. רגע, אבל מאיפה בא? מה זה משנה מאיפה בא? יש כדור וזהו. מה? גם הם לא חשבו על זה. לא, זה לא בדיוק ככה. לא, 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 לא. אבל זה גם באמצע, הם לא מתחילים, לא. יש לך לחץ דם, לא מוקיע, ורידים שם סרטומים כך וכך, לא עובר. אבל יש כדור שמרפא את זה, יש לו כבר ראש, אז יש מדל על דם, וזה עושה את זה. אבל לא יכול לך השורש. אבל מאיפה זה בא? לא בא לא, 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 וסתום, ולא בא ויש לך כאבי ראש. הם לא מעוניינים לדעת את זה בגלל שהוריסים בה המון כסף, אומרים שהמסחר הכי גדול יש מתרופות. כך אומרים. <תקש> הם, הם לא מעוניינים. הם לא, לא מעוניינים. עוד גם הניב של פעם לא מעוניין לדעת את האמת. לא משתלם לו. ברגע שהוא ידע את האמת שיש הקדוש ברוך הוא ויש התחלה, אז הוא חכם דורי מצוות. זה מחייב אותו. לא רוצה. זה הכל אינטרסים, ביזנס עושים מילי, המון מיליארדים עושים על זה. נכון, נכון. אני שומעתי מרופא שבזמן הוא יכול למצוא תרופה על שמש מורה והמחלה ידועה הביטוח, הביטוח, החברת ביטוחים לא נותנים, וגם, וגם חברת התרופות, ויושבים המון כסף מזה. הביטוח חיים עושה כסף, והתרופות עושים כסף, לא רוצים, לא רוצים למצוא, לא רוצים, לא רוצים. הכל שקר, כל אלה מה זה, שקר אחד גדול מהתחלה ועד הסוף. מה? משקרים את עצמם, מי שיש לו שכל יודע את זה, אבל לא רוצים לדעת, לא, לדע. לא, לא מהשמאל, בגלל שהם לא רוצים לדעת את האמת, אז הם צעקים, לא רוצים ספרים, מזרח התיכון החדש וכל השטויות ועבורים האלה, יש להם אינטרס, יש להם, אין להם, אין להם הגאווה היהודית, ויש להם, לא מה יאמרי הגויים, מה יאמרי הגויים, אבל חיים, הכל, הכל שקר אחד גדול. <אז>? לא, לא לשכוח, לא ‫אבל תשכנע אותם. כן אז הנפש הפמי והגויים, הם לא חוקרים את העין, כי לא רוצים לחקור. לא רוצים. וגם, לא מסוגלים גם כאן, בגלל, יש להם נפש מאוד נמוכה. אז הם... יש, ליש הם שייכים, ‫לעין הם לא שייכים. ‫לשם יהודים. נכון? <חוק> בדיוק, בדיוק, ‫בגלל שהמחקר נכון, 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 אבל כמו שהטבעונים הם בלי המחקר, <laughs> נכון, בדיוק, נכון, המדע, מה שאתה רואה בעיניים, נו זה, זה בדיוק מה שמדביר פה, הם לא גמרא יש, נכון, זה בדיוק הנקודה, עני עיניים שפעמים אותו דבר, מה, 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 מה שרואים בעיניים זהו

ותמה דוברים, זה יויסע, הנפש הפעם היא חומרי, בעצם הוא סוי. אבל זה לא מסוגל יותר. הנפש שלקי בעצם הוא סוי. אבל הנפש הפעמי הוא חומרי. היא כשם שהיא בנפש הפעמי, היא. כמו איכן היא בכל הגויים, דימוס אולום, הם חומרי בעצם הוא סוי, הם בניון המידס, בכל שם בניון אסכולה. שאין להם שום מושג אמיתי

ja, ulay. Die ene brie es maayn, eine mesigen klau. Wer rag be der khile baul. Wie im mvin im ele baul, o de bera. Die binen baul, ne jener. Und ma mas kone. Ok, jo zalem ze ele shmaayn, shem nibrom al yoinem. Hem bera, shit bur khash ge khalaen. Aber ora, shem nibrom ma takhtoinem, ayne berget bur Lochan uzo vayts, ora. ודה מריחת השומאים. אבל אומס אין לי קיים, דה מגביר לשובס, משפוחי יותר גבוה עם מה שהם אומרים, וגם השומאים בשביל ההשפעלה, המשפיל ללירויס, והשומאים ללירויס. דה לירויס ימגביר לשובס, ובכן איזה אבדולה, אלכן אם משפילה בשומאים וורד משובע, וגם השומאים משפול על הגביית. שמיים ולא יוצאים בשום. כמו שכבר דיברנו הרבה פעמים, לגבי בלי גבול אין הבדל איזה גבול, אם זה אחד או זה מיליארד, זה אותו דבר, כי זה בלי גבול, אין הבדל, זה אותו מרחק. אוקיי, עכשיו נחזור למה שדיברנו. אז זה בעמוד

זה ההפך בין נב של הכיס ונב של פעם. ‫נב של הכיס, איקרא מויכל, שסייכל בעצם הוא סוי. ולא רק זה, סייכל איקרא מויכל. ‫ולא זה, סייכל איקרא שיש במידס גם כאן. אבל המידס הם רק על פיסח. נכון שיש מידר, אבל המידר על פיסח ‫היא כפי פיסח דווקא. מה שהשכל מחייה. אבל נב של פעם איקרא מידס.

‫אם עוזרים איזשהו מבצע, ‫עוזר לו. ‫יש לו סכר או משהו בן אדם קורא. עוזר לו בגלל שמשתלם לו. ‫מה משתלם לו? תקשיב, היום, כל הפסיכולוגים, גם הולכים עם בעיות של דיכאון, הם כולם יעצים, שיצא החוצה, נתינה, ‫לך לבית חולים, ‫לפה, שזה כן, ‫לך לפה, לרשום. אבל זה לא נתינה. זה לקבלה. כל השפעה שאדם נותן בגלל שהוא נהנה מזה, אז הוא מקבל, לא משפיע. אתה נותן כסף למכולת, אז אתה נותנת או קבלת? זה משפיע או עם מקבל? זה מקבל, אתה לא רוצה אוכל, אתה משלם לו את זה. אתה לא נתת לו, כל השפעה, אדם עושה משהו השני. רגע, כדאי שהוא יהיה לו טוב. אדם מרגיש טוב. היום כולם מדברים, ‫אתה יכול להיות גם בעלונים של ה... כן אחרינים. ‫חסד, חסד, זה אוי סלח טוב. עכשיו יש יום כאן גלו ‫כל המצב, חולדות. לך חבוצה, תן, מה? וזה ירגיע אותך, זה ייתן לך סיפוק נפשי ושמחה. הכוונה פה לא השם, הכוונה זה אני. זה גורם מסוגל. זה אלושנזויר, כל חסד עובדים מסוים לגרמאי ידי עובדים, מה זה פשוט? הוא עושה חסד, זה שעושה חסד, אבל לא מה עושה חסד לגרמאי, יש לו אינטרס. יהודי מסוגל לעשות טוב על יהודי, אם אין לו שום תלת זה, הדמרה אומרת, שמי שהם מתכננים למדינה, הוא מתכוון דורא. גם, הוא לוקח, לא, הוא שופט דורא. כן? ‫והנפש הפעם מידס, ‫והיין, זה גם אסייכל לנפש הפעם היא, ‫נראה רק מנגע אלא מידס, ‫להס כאילו לחכם בדבר תבוי סוב, ‫ולמצא דרוכם מנסים. ‫איך להס היא דברת היו בשביל אליהו. ‫לתומית היא בתחבילה, ‫בניונים הגשמים והחומריים. ‫להייטים רק לעצמוי, היא. ‫היא לקבל תאילת מזלוסוי, ‫ולידרש תאילת עצמא. ‫אמא רצית <עומת> קוי, ויואי של לבובוי. ‫כידוע שמיכי אכלס זה לא סוי, ‫קורא לזה מידה טויבה, והרגיש זה לא סוי, דיווס מצידוי. אבל הוא מוכר, אבל זה לא בגלל זה עושה את זה. ‫אם השיין היה נמל לחפצי הרצוי, במיליוי, ‫אז קורא לזה עובל ורצח. מה שהוא עושה <עומת> להשן, מה שמוכר מוכר חפילה, ‫הוא בצורה ומה שהוא לא עושה, מה ששני לא עושה בשבילו, אז קורה רצח. והפך מזה, מה שחייב לזה לא עשוי. מועצת זה כמה וכמה טיינס, טביעס, להרוס, כי אין חייב כלל. אני לא חייב לך, רק נדיבוס ליבורי. אדם טוב, עושה. פה אומרים את זה, פה מחושבים על זה. אז יש לפומים, כי גם הוא בעצמו יודע שאייני המסכן. ‫האומרים ליוסי גס וחומרי בעצם, בעצם הגרובר הוא אדם גס. מי שאולך בשביל סליבוי, על פי הנהוג הזה אני אושר פעמי, נעשה חומרי עם גישם בעצם, ואין לו שום דובר אשר יעצר בעדוי, אשר משם זה לא יוכל לדבר, להגיד מה שליבוי ראה על חובץ להגיד. ‫כי הנב שבנו, הוא אומר משהו, ‫מה שבא לו. השני זה כואב לו, זה לא אכפת לו. ‫יש לו בן אדם שבטבע הרך, עם זיגה נכון, עם מנומס. ‫היא קיבלו שנוי להם איש עשי, ‫היידל אמנצ'י. ‫גם כי גם הוא הולך בשביל אצלי בוי. ‫מכל מובן. ‫טבע המזיגה שלו עם בעדוי, אבל כי הוא אדם עדין, ‫שלא נשפך כל כך דמי חווי אלו. הוא לא ישפך דומה, ‫זה נצר בדבורים קושם של טיינס וטיינס ושל שקל, ‫אבל <אז> כשהוא מרגיש את <אז> השני. ‫והאין אם <אז> זה ההרגיש, ‫שהוא מרגיש שזה לא עושה. כי באמס, הרי סייכל הבורים החיים, אם חס ושואל, ‫בורו עוד מעש צהור ולא יחק. ‫זה יכול הנחמוי, ‫חסקוי, דבורים, ‫וליתנחוי סוי, ‫שלא ייפה לבוא בכלל, כך צריך להיות, שהוא יחלק אותו, לעודד אותו. גם לי יש בעזרוי, ‫מתורים <מח> כאן אף בכל מה שלא אפשר. וגם ליכנס בין יונו, ‫אל הוקלו עליו, כואבד מסוואי, ‫במצרים, במונים. ‫משתתף בצערות. אשר שזה גופה, ‫התמיכס רוח וכיזי גודל. ‫דאיין לך, חמור לנצמן ייסורים גדולים מזה שאין להם משתתפים בצערות. מאוד כואב לאדם. ‫נו, מה קרה פה? ‫לא, הוא לא מלא את דעתו. ‫לא מלא את דעתו, כן, אתה הייתה. ‫הוא רוצה לדעת לתיקון. ‫הוא רוצה לדעת לתיקון, ‫משהו, משהו לא בסדר. ‫קורט שיינג ו...

יש ניתן. אוקיי. דאין אין לו אקרחמון אצלון יסיר עם גדולים שאין לו משטט של בצער אוי. וכנעסייך למה חייב בקול אייסי, בכל זמן, וטוב איזה לא עושוי. כמשקוסי בכל אייס אוי הוא ראייה, לא רא, ראייה, ראייה, די ידיד.

אין אפשר לקי, וגם אין אפשר פעם, אם עובדים או לא, ואני משאומר כאן, כל ריבו מה הרגש, והרגש היא דווקא בו ידעי הוויד. נכון, אבל ידעי הוויד, זה מה שאומר, זה בדיוק מה שאומר, אבל זה יראה, זה בדיוק מה שכתוב פה, כל זה יבוא מההרגש, וההרגש זה ידעב כבו על ידעי הוידה, והיינה בעיילי שמסנגם על פי mir hol se fey sholom de dark a toyrem אין shon noyam in sibes a toyrem vim sholom beyolom ze mazem daz ge dark a toyrem ne fshol kes ze kashem bis boyden ashe beem sin az ze shikh וכן atu bay sol le musik khmon son ani nyen tv ve khayn ze shu bat mam a toy gam ken ye tv ka khas hol

‫בטיביס, בונו לי בזה, ‫מועצת דבריים במייל ננחמס חווירו, ‫אם הם מגיבו לבואי לבואי לבואי, ‫הודיעו לו מילים. ‫מה ננחמס חווירו לחסקוי? אם מצטער, בואי וקיפנים ‫אצלבו ואלה מצבוי, ‫המצבו על לא טוב של חוויה אלוהים. ‫אבל מי יש לה הרגש הזה? הרגש הזה, ‫הראג מי שמתנהג על פי התורף. ‫זה מה שמשבר פה. אבל קחתי אותה פי שכל, אבל אני חושב פעם לא מבין את השכל הזה, קומיתיס, לא שכל, נכון? מי שמשנהג על פיטורי, מבין את זה. קח את שכל היושר, אבל אני חושב פעם לא יכול להיות שכל היושר, הוא הולך עם טרסים. אדם שיש לו שוחד, יש לו יכולת חכם מאוד גדול, אבל הוא לא ילך לפי שכל. השוחד דאברה אין לך חומה, לא. חכומה, אבל זה לא יעזור, כי הוא שוחד. אני חושב פעם היא השוחד הכי גדול שיש. Om nom her gesh ze ye rat bish nit nagel pe toyre. Om nom. Mi sholig be shir es <laughs> liboy, ba hab es atsmoy al pirov in al pirov ein shaykh le her gesh ze klar. No va, no ye mo forash po. Rak mi shib be zige toyve, ze im nayem akboy sol ot staras khaval be dvori, aber be lev elo mitapek. Aber mi shir khmonzon be shis liboy, ora dikma mer shob menem beshis libo ye ayne nakhs klau איילי yon im ayli ben gal ze rosa lo ich patle leite mi moy adra bam tsaro is gam do gesh im shayb loy im mamshikh oy balakh ve shiv double tol mit vorim khoshim bal im margish klau ki shoyf khdomov kamaim היה שיינן שפכתו לדם, ‫לא אכפת לה. ‫גם אחר שבוסו לדאזל, ‫דאז נאג לזה הטויב שלך, אתה הוא שם בעצמך, אשר שיש לך סבור דמי טויבוסים אחרים, שם לפי כך, אחר כך ויכולתו, ‫בגלל זה אתה סובל עכשיו, בגלל זה יהיה לך כסף. ‫כל זה ביחוד למה שקרה, אטו תומאי חלאסוס. ‫כאשר אל תבוסו לדאי. זה, הרי אני צריך לבטל, ‫ולוס לך מה שיינן מגיע לוח כלל, ‫מגיע לכלל. ‫כך אומר השני.

ובזה ישקו את כל היומים, אלא רבוס הלילה, לסעננו בתניגויה, למה זה? אלא ארבע צפויים ואישר, בלי שימוי אישר כלל. זו בעיה מאוד גדולה, יש נפש הפעמי, ואדם שלא יתרומם מעל הפעמי, כל החיים הוא חי בשקל. נפש פעם חפש רק טוב, ויעזניק את עצמו, יהיה לו אלף תירוצים על כל דבר. אדם יבקר את עצמו, זה מאוד חושה, אדם לא יוצא לבקר, אדם לא יוצא להרגיש טוב. אז אני לא בסדר. זה בעצם איש עם חשבון נפש, ‫אדם צריך חשבון נפש. וזה אבוידה, לא פשוטה. כל בעולם יש

של, של אדם בעצמו אותו דבר, הוא יש לו טייבת ובוא נשיטה, ואז הוא מצדיק את עצמו והכל בסדר, אין עם מי לדבר. הניף של כיס, הוא מבין את האמת, אבל זה יבוא יבואידה, להרים את הניף של הכיס, להרים אותו, ו... אדם צריך להתרומם מעל הניף של בבי, יבוא יבואידה לא פשוטה. ‫כלומר, <עוד> שייכל לנפש הבאמי רק בחוכמוס עילי שיש ומציאס. ‫דיברנו קודם, ‫גם בחוכמוס עטכונה, רפואה והטבע. אז מה פה החוכמה? זה לא מידה, זה שכל, אבל שכל מה? ‫שכל ביש, לא שכל בעין. ‫בעין וחוכמוס זה רק ביש את הדובר, ‫המציא איס ולידה הר כובבה פרודה, ‫המנוחה והתנועה. אבל אין יכול לקרוא על עצם הדובר, ‫בראי שסבי עושה, ‫איך ניסה עם מעל יש? זה לא חוקר. ‫ביהילין וכללוסיניה ברית יש מעל, ‫אין להם מוסרו וכל ‫בכל הסקלוי סבי, רק בדובר כמו שהיא כבר יש, ‫היא ניסה דובר מעל. לא מודה ככה, בגלל ‫בגלל שהפעם היא חומרי, ‫הגוי חומרי, אז ככה הוא חוקר, ככה הוא חוקר, ‫ככה שלו עובד. רק נשמה של יהודי, יהודי של נשמה, מצד הנשמה, אדם יוכל להתרומם על כל זה. בקיצור, אם אדם לא מקבל עצור על החומר, הוא חי בשקר כל החיים, ואפילו אין לו טיפה ומין נשמה שלו לא בסדר. עצור לעבוד על זה, יבואי את זה.